אני נולדתי, לא יודע, לתוך ככה מציאות של כמו קיבוץ גלויות בנצר חזני. זה מקום הדברים שכאילו מאוד אהבתי בנצר חזני. אחד מהם זה המניין המאוחד. סגנונות שונים ששילבנו למניין אחד שכאילו, שכל אחד יהיה מרוצה. אני זוכר שהדבר שהכי אהבתי שהייתי קטן זה בשבתות, ללכת לגלוש בדיונות על תריסים. חוץ מזה זה הים. כל יום שישי אבא שלי היה לקח אותי לים, גם אבא שלי היה חקלאי. אז החקלאים ככה מסיים לעבוד מוקדם, וככה אחרי הצהריים הולכים לים. למדתי בישיבה בקטיף, ביישוב קטיף, תתעדות ב' ואיך כל שנה היינו עושים פיינטבול, רובי צבע, בדיונות אצלנו, אפשר לרוץ ולהשתובב. זה הדבר שהיינו עושים כל קיץ, הפיינטבול. זה היה בתחילת האינטיפאדה, בשבת בצהריים, ישבו שם בני נוער בחוץ, אז פתאום נפל פצמר בחוץ, ועד היום נשארו רסיסים ככה למועדון, נפצעו 5 בני נוער. זה היה, כאילו הדבר הראשון המלחמתי שממש כאילו הוציא אותי ככה משיווי משקל. זה היה לא יאמן. קצת לאחר השעה 3, בזמן שבני הנוער שיחקו במועדון, נשמעו קולות נפץ אדירים. פצצת מרגמה אחת מתוך 5 נפלה מטרים אחדים ממבנה המועדון. אל המקום הגיעו מיד צוותים רפואיים מכל גוש קטיף. הגעתי למקום וראיתי מחזה מאוד לא סימפטי, של ילדים פה בתוך שלולי הדם. נפלו פצמר בלי הפסקה. נפלו ל-5,000 ומשהו. זה חיים זה. היינו מודים לקדוש ברוך הוא כל פעם שהכל בסדר. אבל היינו ממשיכים לחיות. בבני עקיבא, בכיתה י', היינו עושים הבדלה כל מוצ"ש ככה לכל החניכים, והם באים מוצ"ש, כל החניכים יושבים מחכים, אני פותח חפש יין, אין יין, וואלה, שכחתי לקנות. אני אומר, טוב, כל החניכים, לכו הביתה, אין מה זה, אני סוגר, נועל את הסניף אחרי כמה דקות. הולך, הלכתי ככה 200 מטר בערך, התרחקתי, בום, נפל פצמר מאחורי הסניף, כל החלונות נשברו, נכנסו מלא רסיסים פנימה. וזה אחד מהסיפורי ניסים ככה, יותר יפים ככה של הסניף של היישוב. שפשוט לא היה יין, אז אנשים הלכו הביתה, הפצמר נפל. צה"ל בהתיישבות יערכו על בסיס הקו הביטחוני. חלק מהיישובים יעודפו. תוכנית ההתנתקות היא תבוצע, נקודה. זה היה ככה בכיתה י"א, שנה וחצי לפני. היה את משאל מתפקדי הליכוד. זה חוויה בפני עצמה. ככה בחרנו עיר, חדרה. שם עברנו את כל מתפקדי הליכוד, ככה ברשימות, וזה היה ככה מתופעל כמו שצריך. בית בית, מנסים לדבר איתם, לשכנע אותם. והיה תמיכה יחסית טובה, אחרי זה ראינו את זה. ובנוסף, היה ועדה במטה הנוער שנקראת חוסן פנימי. זה משהו מאוד מיוחד שהבינו שלנוער יש הרבה כוח, אבל חשוב ביותר זה להפנות לחוזק של המבוגרים. כי אם לא יהיה להם חוזק, הם יכולים להתייאש כבר עכשיו, ואנשים יכולים לחתוך וללכת. הערב הצדעה להורים כמה חודשים לפני הגירוש. בני הנוער ככה עשו מופע, והבלונים כתומים לשמיים, וכתובת אש, ושלט מאחור הזרקורים, כל מיני דברים מאוד יפים. תודה לכם, הורים יקרים, על הזכות שנתתם לנו לבנות ולהיבנות בחבל קטיף הקסום והנפלא. היה דבר מאוד יפה גם. תרגלנו של כמה בני נוער, זה קוראים לזה המאחז. מאחז זה או תפארת. תפארת זה כסוד תפארת ישראל. זה על שם תפארת טרטנר וישראל אותתי, הם נרצחו. ישראל היה במוצב במורג, ותפארת נהרגה מקסאם, בנווה דקלים. הקימו שם מבנה, בית כנסת, מחוץ לנווה דקלים. כמובן בגוש היה אסור לבנות מחוץ לגדרות, אז ככה זה היה התעוזה הראשונה של בני נוער, שנה לפני הגירוש, יצאו מחוץ לגדרות, הקימו מול נווה דקלים מבנה עץ גדול ויפה. מה שמדהים פה שזה בני נוער ביוזמה עצמאית, לא קשר לכל שום גוף רשמי, לא מטה, לא מועצת, לא כלום. בני נוער מתארגנות, מכספים אישיים, הקימו ככה בית כנסת כזה גדול מאוד שמה.
אני חושב שחוץ מלדבר ביטחונית, כלכלית או לא יודע מה, אני צריך להסביר באמת למה חשוב להיות שם. למה זה חשוב לעם ישראל. שעם ישראל צריך להראות עצמו יותר חזק. עם ישראל צריך להבין שזה לא רק הקטע הכלכלי-ביטחוני, זה שאתה מראה לאורך זמן מה החשיבות בגוש קטיף, למה חשוב לך, כי זה האדמה שלך וזה הכל. לא יאמן, לא יאמן, זוכרת את התפילה בית כנסת, זה פשוט לא יאמן. התפילה והכינות אחרי זה, ערב תשעה באב. זה ממש בקשה, כאילו שלא יקרה שום דבר. לפעמים אבא אומר לו, יש את הבחור הראשון שהרים את הדגל באזרוח, קוראים לו תנמי. אז הוא היה מהאזרחים הראשונים, הוא היה רווק שהוא לא ראשון. הוא העלה את הדגל בהתחלה, אז עכשיו גם נתנו לו להוריד את הדגל מהתורן, ליד בכנסת. אז הוא הוריד את זה לאט לאט וזה וזה, כאילו הקטע ששבר את כולם ככה. הוא קיפל את הדגל יפה כמו שמקפלים, וזהו. מחסום גפן, שזה מחסום בין גפן לכיסופים, זה ציר כיסופים. נגענו קצת בחול, ככה זרקנו אותו אחד על השני, אני ושני החברים שאיתי, הצטלמנו שם וזה, וזהו. הפעם שנגעתי בחול, הכל נגמר. הרגעים בכותל זה הדברים מאוד משמעותיים בשבילי. יש תמונה שאני זוכר, זה אבא שלי על הכותל עם החולצה, יהודים גירשו אותי מנצר חזני, זה כל הזמן בראש שלי. אבא שלי על הכותל, זהו. זה בין הדברים יותר קשים לי מה שקרה לאבא שלי. כי הוא בא שהוא הצעיר עם שתי ילדים ואימא שלי, מהמקימים של היישוב, עכשיו הוא בן 60. טראומטי, אימא שלי 24 שנה גננת, אבא שלי 28 שנה חקלאי. וזהו, אני מה אני? אני יכול להמשיך את החיים מהם. בגלל זה התמונה הזאת כל פעם נזכרת אבא שלי בכותל עם הגב. יהודים גירשו אותי מנצר חזני. מלכוס בסדובים משיחך.